אני מתכבד להזמין את חברי הפאנל, אנחנו uh, נסיים את האירוע בתשע ארבעים וחמש דוקטור uh, ריבי כהן ואיתה ביחד השופט דוקטור גרשון גנטובניק, פרופסור דודי שוורץ, פרופסור איסי איסי רוזנצבי ודוקטור יחיל ויינרוט, בבקשה ערב טוב, עכשיו נשארו פה או הסקרנים או המתעניינים, אז תודה המושב הזה יעסוק בסדר הדין האזרחי, בהווה בניסיון צנוע של חברי הפאנל לחזות את העתיד או לפחות להמליץ מה לדעתם ראוי שיתרחש בעתיד. סדרי הדין הם כלי העבודה של הליטיגטור ולכן אך טבעי ששובץ המושב הזה בכנס לזכרו של דוקטור יעקב ויינרוט. דוקטור ויינרוט היה אומן ההתדיינות שרגליו נטועות היו בהווה אבל מוחו ראה למרחוק גם את הסמוי מן העין בדרך ניהול המשפט ולגבי העתיד התחושה הרווחת של עורכי הדין, אנשי אקדמיה ושופטים היא שצריך לשנות משהו בסדר הדין האזרחי והשאלה היא מה בדיוק. בבסיס השיח יעמדו תקנות סדר הדין האזרחי מ-2018 וישמעו דעות בעדן ונגדן. כל אחד מהדוברים בפאנל המכובד הזה יאיר לנו במשך כשבע דקות זווית אחרת בסדר הדין. אני רוצה להציג לכם את הדוברים השופט גרשון גונטובניק, שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב. השופט גונטובניק היה עורך דין ושותף במשרד ויינרוט, והיום משמש כאחד האורחים של ספר ויינרוט, שיראה אור בקרוב. פרופסור איסי רוזנצבי הוא סגן הדיקן של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, וחבר הוועדה המייעצת לשר המשפטים לענייני סדר הדין האזרחי. גם הוא עבד אצל יעקב. גם אתה עבדת אצל יעקב? כן. אתה רואה? <laughs> לומדים משהו כל יום. בסוף תקימו משרד, כל הפורשים. פרופסור דודי שוורץ, לשעבר רקטור הקריאה האקדמית אונו והיום החבר המועצה להשכלה גבוהה. פרופסור שוורץ כתב בשעתו את הספר האקדמי המקיף בסדר דין אזרחי, וגם היה חבר בוועדה לענייני סדר הדין. ועורך דין דוקטור יחיאל ויינרוט, שלאחר פטירת אביו, יעקב ויינרוט ז"ל, עומד בראש משרד דוקטור יוד ויינרוט ושות'. ראשון הדוברים בפאנל השופט דוקטור גרשון גונטובניק שידבר על הרפורמה במערכת השיפוטית. בבקשה. שלום לכולם ערב טוב אני ראשית רוצה להודות על ההזדמנות לדבר כאן במושב שחוגג את העשייה המקצועית של דוקטור יעקב ויינרוט יצא לי את עלי הזכות לעבוד תחת ויינרוט במשך 11 שנים וראיתי אותו ברגעים השמחים וברגעים הפחות שמחים וזה מפעל מאוד חשוב בעצם להנחיל את זכרו וזה יוזמה מאוד ברוכה שתימשך אני מקווה עוד שנים רבות ותודה רבה על ההזדמנות. דוקטור ויינרוט היה חבר, אפשר להגדיר חבר בכיר בקהילה המשפטית במדינת ישראל. ואני, הוא תמיד שאב חיזוק מהאינטראקציה עם חברי הקהילה, וגם ברגעים הקשים שלו הוא קיבל חיזוקים מחברי הקהילה המשפטית. זה דבר שיסב לו הרבה נחמה. ואני חושב שכשמדברים על הרפורמה בתקנות סדר דיני אזרחי, חשוב לקשור את הרפורמה הזאתי בקהילה המשפטית. בהבנה שלנו של מה זאת הקהילה המשפטית ומה המטרות והיעדים שהקהילה המשפטית אמורה בעצם להשיג. וקהילה משפטית בהגדרה זה קהילה של אנשים שעוסקים במשפט, שזה עיסוקם. רוב חברי הקהילה הם עורכי דין, יש גם כמובן את השופטים ויש גם כמובן את אנשי האקדמיה. והרפורמה באופן עקרוני עוסקת בעצם בשתי החוליות הגדולות של עורכי דין ושופטים וליתר דיוק עורכי דין שעוסקים בליטיגציה ושופטים. וכשמסתכלים בעצם על הרפורמה, אז הרפורמה שמה דגש על שני מישורים. מישור אחד זה המישור של ההתנהלות השוטפת של הדיונים. איך דיונים צריכים להתנהל? איך עורכי דין צריכים לנהל את הדיונים. והמישור השני, וזה המישור הלא פחות חשוב, זה ההבנה של המשאב הזה, שנקרא זמן שיפוטי, של המערכת השיפוטית, וכמה שהזמן השיפוטי הזה בעצם הוא משאב נדיר, נמצא במחסור, וצריכים כולם נגישות אליו וליהנות ממנו. כמה שאפשר, בתנאים כמה שיותר טובים. עכשיו, המשאב הזה של הזמן השיפוטי, המשאב הזה של שיטת המשפט במציאות שלנו, נמצא במחסור שהוא הולך וגדל. יש פחות או יותר 800 שופטים במערכת, ופחות או יותר 800 אלף הליכים שנפתחים כל שנה. ומהבחינה הזאתי, תחשבו על כמות התיקים שמוקצת לכל שופט. סימולטנית. ותחשבו מהבחינה הזאת שכל תיק יש לו את כל הבקשות, הבקשות והליכים וכולי וכולי וכולי, וצריכים לנהל את כל הדבר הזה. עכשיו כמובן שהרפורמה לא אמורה לפתור את הבעיה הזאת, פה צריכים לעשות עבודה מאוד רצינית של עיבוי תקנים והוספת משאבים וכל מה שקשור לזה, אבל בהינתן המצב הקיים, אז בעצם האחריות של הקהילה המשפטית, גם של עורכי הדין וגם של השופטים, היא לעשות את המקסימום כדי לנצל את המשאב הזה בצורה האפקטיבית ביותר, היעילה ביותר והצודקת ביותר. ואני חושב שאת היעדים האלה בעצם באה הרפורמה לנסות להשיג. אני אקח למשל כדוגמה, בסופו של דבר המטרה היא לתת אפשרות לנהל את ההליכים האלה בצורה שלא מנצלת לרעה את ההליכים האלה במובן זה שמוגשות בקשות בצורה עניינית, בקשות שלא מנפחות דברים יתר על המידה, הליכים שלא מנופחים יתר על המידה, היא מתן אפשרות לקבל החרות מהירות יחסית ובצורה פשוטה. אני אביא לכם דוגמה למשל מהליכים של גילוי מסמכים. תיק שהתנהל אצלי מתנהל אצלי עדיין, למען האמת. בקשה לגילוי מסמכים. יש פטנט כזה, בבקשות מאוד מסיביות לגילוי מסמכים, שנותנים טבלה מסכמת של הטענות. ‫זכויות היוצרים כנראה ‫שמורות לשופטת גרסטל. ‫יש מקום שצריך להגיד למה זה חשוב למסור את המידע, למה לא חשוב למסור את המידע. ‫השופטת גרסטל גם הוסיף הסעיף של הוצאות בכל שאלה. ‫ככה, כדי קצת שהטבלה לא תהיה ארוכה מדי. בהליך אצלי טבלה מסכמת, הטבלה המסכמת היא 50 עמודים. זו טבלה מסכמת של צד אחד נגד צד שני. הטבלה המסכמת של הצד השני נגד צד הראשון זה עוד 40 עמודים, בצד חמש מול צד שלוש, 35 עמודים. ‫זו הטבלה המסכמת. אמרתי, רבותיי, אני מבקש, אם אפשר לצמצם את הטבלה המסכמת. אז צומצמו בעשרה אחוזים. עכשיו מהבחינה הזאת, צריכים לקבל החלטות, מה לעשות? צריכים לעבור סעיף-סעיף ולקבל החלטות. בדיון אחר מישהו, אחד מהצדדים בא ואמר שהוא קיבל מהצד השני מאה עמודי שאלות. מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לשלוט בכמות השאלות? מאה עמודי שאלות הוא קיבל. עכשיו, תחשבו מהבחינה הזאת, תיקחו את כל כמות התיקים שיש לכל שופט באופן סימולטני וכל הבקשות בכל התיקים וכולי וכולי וכולי. עכשיו, אני לא אומר בהחלט ישנם תיקים מורכבים שצריכים לגבל, לנהל לגביהם הליכים מורכבים. אבל זאת גם אחריות של עורכי הדין וזו גם אחריות של השופטים לנהל את הדברים האלה בצורה יותר עניינית, בצורה יותר מדודה, בצורה שמתחשבת בעצם במשאב היקר הזה של זמן שיפוטים. עכשיו זה כבר בסופו של דבר עניין שגם צריך לקחת בחשבון שהיום קל מאוד או העלויות שכרוכות בעבודה של הגשת בקשות הן הרבה יותר פחותות מאשר מה שהיה בעבר. תחשבו פעם כמה היה קשה להנפיק מסמך בעבר. היית צריך מכונת כתיבה, היית מנצל כל פטיש, היית שם שם עמודים כאלה של קופי בשביל שתוכל להוציא שלושה עותקים במקרה הטוב מכל מיני דברים וכדי להגיש מסמכים היית צריך ללכת ולשלוח שליחים ולעשות כל מיני דברים, זה היה פרוצדורה שלמה. אז מטבע הדברים, כתבי הטענות היו הרבה יותר מצומצמים. היום אין שום בעיה, אתה עשית טעות, אם פעם עשית טעות בהקלדה, זה היה אסון קולוסלי, כל העמוד ירד לטמיון, הרסת עם טיפקסים למלא כל מיני דברים, זה היה באמת פרויקט שלם. היום בלחיצת מחשב אחת, בכפתור אחד במחשב, אני... זורק אלפי עמודים, זורק אלפי עמודים, אפילו צריך להדפיס את זה. זאת אומרת, הטכנולוגיה מאפשרת באמת יצירה של דברים, של הליכים, של בקשות, ‫שהן בלתי פרופורציונליות. עכשיו, שוב, כמובן שישנם את ההליכים שמצריכים את הדברים המורכבים, אבל צריכים לקבל גם יותר שליטה, כדי שבמקרים שלא מצריכים את הדברים או... מתווה תנות יותר מדי ארוכים וכו יוצא באיזה דברים שאפשר יהיה לשלוט בזה, שאפשר יהיה לצמצם את זה. עכשיו זאת אחריות גם של עורכי הדין וגם של השופטים. מדובר בעצם היום על החשש מזה שהתקנות תיתנה יתר שיקול דעת לשופטים. זאת טענה שמושמעת. אם התקנות בעצם תתקבלנה, שופטים יקבלו יותר מדי שיקול דעת. אז קודם כל, בתור נקודה ראשונית, כבר היום יש הרבה שיקול דעת לשופטים. זה חידוש מסעיר במיוחד בתקנות סדר דין אזרחי. תקנות סדר דין אזרחי זה אחד התחומים המובהקים שבהם שופטים מפעילים שיקול דעת, אפילו חקיקה שיפוטית. עכשיו, יש בגדול את המתודה כמו שנהוג לכנות של שופט ברנזון, שפרוצדורה היא לא מיטת סדום. ויש את המתודה של השופט עציוני, שפרוצדורה היא לא מזרן שאתה יכול לזרוק אותו ‫מתי שמתחשק לך, וכל השופטים איפשהו נעים בין שתי הפרדיגמות האלה, ‫מתעצדון ומזרן. אז שיקול דעת קיים כבר היום. ‫התקנות במידה רבה תאפשרנה צמצום של שיקול דעת, תאפשרנה להכניס את כל המערכת לפסים יותר אחידים, ויש פה מהבחינה הזאת יתרון. בתקנות האלה. נקודה נוספת היא הנקודה של האחריות בכל מה שקשור לגישה למערכת. ואת התקנות בעצם, אחד הרציונליים שלהם, וזאת נקודה שאני מתקרח כבר לסיום, אחד הרציונליים שלהם הוא שלפני שמגישים תביעה, הולכים ובודקים בצורה רצינית האם יש לי סיכוי להצליח בתביעה הזאת, מה הראיות שיש לי בתביעה הזאת. לחשוב על התביעה הזאת. אני חושב שיעקב ויינרו תמיד אה, אהב להזכיר את דוקטור גולדנברג ‫מהבחינה הזאתי, שאמר שהגשת כתב התביעה הזאת היא ראיית הפתיחה של ההליך. כתב התביעה כפי שהוא מוגש צריך להיות אקורד מהדהד, כמו איזה אקורד יפה באיזה סימפוניה של ברוקנר או איזה משהו כזה, משהו יפה, נהדר, ואם האקורד הוא לא מהדהד, אם יוצא שם איזה כזה... צליל חורק, אז זה משליך כבר כל ניהול ההליכה הלאה. ‫אז לפני שמגישים את כתב התביעה, ‫צריך לראות, הלכה למעשה, ‫יש לי אפשרות להוכיח... ‫יש שם איזשהו מנהג של הרבה מאוד אנשים ‫שמגישים כתב תביעה, ‫נוכיח אותו אחר כך. ‫אתה מגיע לקדם משפט ראשון, ‫על בסיס מה אתה אומר את זה, ‫על בסיס מה אתה אומר את זה, ‫מה הראיות שלך לתמיכה בזה, ‫מה הראיות שלך לתמיכה בזה, ‫ואתה נתקל בסימני שאלה. אומרת, התקנות החדשות, בעצם, אחת התכליות שלהן היא להבטיח שאנשים יחשבו ויעשו את עבודת הבית, שיעורי הבית, לפני שהם ניגשים לבית המשפט. שהכל יהיה בעצם מחושב במידה מסוימת. שוב, כולנו אנושיים, יש מקום לטעויות, ואם נופלות טעויות, והתביעה היא תביעה חשובה, כמובן שאפשר לתקן וצריך לתקן. אף אחד פה לא יעמוד עם מיטת סדום, נגדיר את זה ככה. אבל כן צריכה להיות אחריות, שוב, של הקהילה המשפטית, גם של עורכי הדין, לפני שניגשים למשאב הזה, לעשות את העבודה הרצינית קודם, והתקנות בעצם באות להבטיח את זה בצורה כזו או אחרת. <אם> אני חושב, לקראת סיום, שכיוון שמדובר באמת בקהילה משפטית, וכיוון שמדובר בתקנות שאמורות, אה, הלכה למעשה, לשרת את הקהילה המשפטית, אז גם חשובה ההידברות בין הצדדים השונים של הקהילה המשפטית. הייתה הידברות לפני שהתקנות האלה הותקנו, ועכשיו יש גם כן מנגנונים של הידברות, שהמטרה שלהם להגיע בסופו של דבר לאיזשהו סוג של הסכמות לגבי התקנות הללו, ואני בטוח שכל העוסקים במלאכה יעשו את העבודה החשובה, אבל המטרה שלי בדברים כאן הערב, מטרה צנועה, היא א', לציין את הצורך בתקנות האלה לאור... צוק העתים נגיד את זה כך, לאור הצורך להתאים את תקנות סדרי הדין לפרוצדורה המשתנה, לחיים המשתנים, לטכנולוגיה המשתנה, התקנות חייבות לקבל עדכון והצורך בעצם של התקנות לשקף את התכליות של הקהילה המשפטית שגם יאפשרו התדיינות טובה בסך הכל בין כל המרכיבים בתוך בית המשפט וגם יאפשרו לקהילה המשפטית להשיג את התכלית החיצונית להתדיינות והיא באמת ניצול מיטבי של המשאב היקר של הזמן השיפוטי. אז תודה רבה. תודה רבה. פרופסור איסי רוזנצבי ידבר על הבירוקרטיזציה של השפיטה והשלכותיה על ההליך המשפטי. תודה רבה. טוב, אז גם אני שמח להיות פה, הייתי אה, עורך דין אצל יעקב, יעקב היה אחד המנטורים שלי, עם עוד כל מיני אנשים שם במשרד, ואני מקווה שהוא היה מסכים לפחות עם חלק מהדברים שאני הולך לדבר. אז הפאזל שלנו עוסק בסדרי הדין האזרחי הווה ועתיד וההווה שלו נמצא במהומה, העתיד נמצא בחוסר ודאות ואני דווקא לא רוצה לדבר על הרפורמה בתקנות סדר הדין האזרחי והסיבה היא שאני חושב שהתקנות הן לא הבעיה ולכן הן גם לא הפתרון. במילים אחרות חלק מהתיקונים יביאו לאיזשהם שינויים מרג'ינליים לטובה, חלק אחר יביאו לבעיות חדשות ויגרמו לנזק, אבל הבעיה היא הרבה יותר עמוקה, ואחד הסימפטומים לבעיה הזאת היא שמי שהציע את התיקון לתקנות סדר הדיני האזרחי היא לא אחרת, היא לא אקדמאים ולא אנשי משפט, אלא חברת ייעוץ בשם שלדור. וכאשר אתה חושב שחברת ייעוץ יכולה להבין את הבעיה כבעיה ניהולית ואז לתקן אותה, שם נמצאת הבעיה האמיתית של המערכת ולכן אני הולך לחלוק במה שהוא על השופט דוקטור גונטוב... גונטובניק שקדם לי. אני רוצה לטעון שהמקור של הבעיה טמון בשני הליכים שקרו במקביל והשפיעו אחד על השני, האחד זה הבירוקרטיזציה של השפיטה והבעיה השנייה היא הפרטה של השפיטה הבירוקרטיזציה של השפיטה משמעותה שינוי בהבנה עצמית של מערכת הצדק שלנו, כמי שתפקידה, פיסה ש של מערכת שתפקידה להכריע בזכויות ואגב כך לקבוע נורמות ציבוריות, גם ברמות הדיוניות, למערכת שתפקידה לפתור סכסוכים. ואגב כך גם השתנה התפקיד השיפוטי מהשופט הסטייטמנט לשופט המנהל ש, שאנחנו מכירים. וכל אלה אפשרו גם המשגה מחדש של תקנות סדר הדין האזרחי, מקובץ של זכויות דיוניות שעומדות למדיינים ומשפיעות במינונים שונים על הזכויות המהותיות שלהם, למכשיר ניהולי שכל התפקיד שלו הוא לאפשר לבית המשפט לפתור את הסכסוכים כמה שיותר מהר תוך צמצום למינימום של המקרים שמגיעים לפסק דין, ולעלייתו של המולך החדש של מערכת השפיטה, הסטטיסטיקה. הסטטיסטיקה היא היום מדריכה את כל מה שקורה בבתי המשפט ומהווה גם חרב דמוקלס מעל ראשיהם של השופטים שנאלצים כל הזמן לעמוד בסטטיסטיקות של פתיחה וסגירה. איך הכל התחיל? הכל התחיל בשנות ה-70, היה שם בשנות ה-70 עם הגידול במספר התיקים שמוגשים לבית המשפט. הגידול הזה קרה כתוצאה מתופעות שהן אקזוגניות לגמרי למערכת המשפט ולמערכת השפיטה, כמו שינוי במבנה המשק, תמורות כלכליות וחברתיות. עם עלייתו של מעמד הביניים, שינויים תרבותיים גלובליים, מקומיים, ביחס למקום של המשפט בחברה, ואחר כך גם הצטרפה לכל הדברים האלה, גם העלייה חדה במספר עורכי הדין, וכתוצאה מכל הדברים האלה, הרבה יותר אנשים, ובעיקר הרבה יותר תאגידים, התחילו לפנות לבית המשפט ולהגיש תביעות. הגידול הזה במספר התביעות לבתי המשפט גרר אחריו תחושה של משבר שנמשך עד... את... תפיסה שנמשכת עד היום, שחקנים מרכזיים במערכת המשפט הכריזו על כך שהמערכת עמוסה היא עוד שנייה קורסת ונדרשת רפורמה משמעותית כדי להציל את המערכת מקריסה טוטאלית. התחושה המשברית הזאת שיצרה בעיית העומס הביאה לייזום של הרבה תיקונים בחקיקה, בחקיקת המשנה, בתחום סדר הדין האזרחי ולשינוי מגמה בפסיקת בתי המשפט שמטרם המוצהרת או המשתמעת היא להקל על העומס בבתי המשפט. לפני שאני ממשיך בסיפור אני רוצה לומר מילה וחצי על למה עומס היא לא פריזמה נכונה שדרכה אנחנו צריכים להסתכל על בעיות המערכת. זה לא שהמערכת היא לא עמוסה, בוודאי שהיא עמוסה, אבל אני חושב שכאשר חושבים על המערכת ועל רפורמות במערכת אסור לנו להסתכל על עומס. כלומר עומס הוא לא הבעיה. למה? קודם כל עומס הוא בעיה לא פתירה, אוקיי? Okay? אפשר לפתור עלויות זמן והמתנה, מה שקרוי cost and delay, אבל אי אפשר לפתור עומס, כי עומס הוא כמו פקק תנועה. אנחנו יודעים שנפתח כביש חדש, מה שקורה כתוצאה מזה זה יותר מכוניות נכנסות לתוך הכביש, ואחרי שבוע, שבוע שבועיים, חודש, יש לנו אה, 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 פקק חדש. אז אם תקבלו את ההנחה שלי, שלמרות שיש הרבה תביעות שמוגשות לבית המשפט, יש עוד המון תביעות שלא מוגשות לבית המשפט, אנשים שנפגעים ולא מגישים והסיבה היא שזה לוקח יותר מדי זמן וזה יקר מדי אם המערכת תתייעל ותהיה טובה יותר אוקיי יותר תביעות יוגשו לבית המשפט והמערכת תהיה עמוסה באותה המידה זה לא אומר שהיא לא תהיה המערכת יותר טובה אבל היא לא תהיה פחות עמוסה ולכן עומס זה לא השאלה הנכונה שתיים עומס לא מאפשר לנו לעשות פיינטיונינג ולהבין איפה נמצאות, נמצאות הבעיות האמיתיות מכיוון שעומס הוא על המערכת, להיינו על השופטים, שהם באמת מאוד עמוסים, אבל גם אני מאוד עמוס, בתור סגן הדיקן של אוניברסיטת תל אביב, ולא על מי שאנחנו צריכים להגן עליו, להיינו צרכני המשפט, האזרחים. וברגע שאנחנו מסתכלים על עומס, אז בעצם כל תיק הוא כמו כל תיק. נכון שיש תיקים מורכבים יותר ותיקים מורכבים פחות, אבל בסופו של דבר כולם מעמיסים על בית המשפט. ולא מאפשרים לנו להסתכל על השאלה האמיתית והיא הבחנה בין סוגי תיקים שאנחנו רוצים להעיף מבית המשפט לעומת סוגי תיקים שאנחנו רוצים דווקא שיוגשו לבית המשפט במספרים גדולים יותר. אז יש לנו תיקים כמו תביעות שיבוב בין חברות ביטוח שהיינו רוצים באמת שלא יהיו בבתי המשפט אבל יש הרבה מאוד תיקים, תיקי אפליה ותיקים של אנשים עם מוגבלויות ועוד תיקים רבים שלא מוגשים מספיק לבית המשפט וצריך לעודד את ההגשה שלהם ואת כל זה החשיבה על עומס לא מאפשרת לנו להסתכל. והדבר השלישי הוא עומס הוא בעיני המתבונן, אוקיי? כאשר אנחנו לומדים מן ההיסטוריה מה שאנחנו מגלים זה שתלונות על עומס אנחנו יכולים לראות לפחות מאז העת החדשה המאוחרת. ואנחנו מסתכלים על בנטעם, ואנחנו מסתכלים על כל הרפורמות שנעשו באנגליה ובארצות הברית, כולם באו מעומס, וגם אם אנחנו מסתכלים על ישראל, אנחנו רואים שכבר בשנות החמישים יש תלונות על עומס נוראי בבתי המשפט, ואיום ונורא, איום ונורא. ולכן עומס הוא טרופי דאולוגי. השאלה המעניינת פה היא לא עומס או לא עומס, אלא השאלה היא איזה רפורמות, סוג הרפורמות שמוצעות לנו בעקבות זה שטוענים לעומס כי זה איזשהו נייר לקמוס לאידיאולוגיה השלטת ובגדול אם אנחנו מסתכלים עד, 100, עד אמצע המאה העשרים מה שאנחנו רואים זה רפורמות שמנסות לפשט את המערכת ולאפשר לאזרח הקטן גישה קלה יותר לתוך המערכת מאז אמצע המאה העשרים ההפך בדיוק הרפורמות הפרוצדורליות הן כאלה שמקשות על תביעות וגורמות לזה שיהיה קשה יותר להגיש תביעות לבית המשפט ויהיה קל יותר להעיף אותה מבית המשפט הייתי אומר כדוגמת הרפורמה המוצעת בסדר הדין האזרחי. והסביון שקיבלו תיקוני החקיקה, אני חוזר לסיפור שלי, והפסיקה שנועדו לפתור את בעיית העומס, הושפעו מאוד מאוד תפנית אידיאולוגית חשובה שאירעה במערכת, לא רק במערכת הישראלית, במערכת, במערכות רבות בעולם, והיא ההפרטה ההולכת וגוברת של הליכי יישוב הסכסוכים. אז אם אנחנו שוב מסתכלים על ההיסטוריה, במהלך שנות ה-80 של המאה הקודמת, הגיע לשיא שלו תהליך של שינוי פרדיגמה, שבמרכזו עומדת נסיגה מהתפיסה שהתכלית המרכזית של ההליך היא גילוי האמת, והחלפתה בתפיסה שלפי היישוב הסכסוך העומד במרכז. פסק דין ביאזי נגד לוי, למי שמכיר, פסק דין שהוא פר... קו פרשת המים בסיפור הזה, עם היפוך של המגמה. והשינוי הזה אפשר מבחינה רעיונית מגמה של הפרטה בהליכי יישוב סכסוכים. עכשיו להפרטה הזאת יש שני פנים, אחד אנחנו מכירים, הוא הפן הגלוי, דהיינו העברה של סכסוכים לגישור ו... ובוררות וכולי וכולי, וזה הפן שאנחנו, הניסיונות של בתי המשפט אם תרצו להציע גישור בכל תיק מתאים או לא מתאים, אבל הפן השני של ההפרטה שהוא פחות גלוי אבל הרבה יותר חשוב הוא ההטמעה של הכלים ההיגיון ועולם הערכים של ההליכים החלופיים לפתרון סכסוכים לתוך מערכת השפיטה הציבורית וההפיכה שלהם לאופן המרכזי שבו מוכרעות תביעות אזרחיות. על פי ההיגיון של ההפרטה, פשרה ופישור שיפוטי לעולם עדיפים על הכרעה בזכויות ובעולם הערכים החדש שמוצע על פי האוטונומיה של הרצון והיעילות יש להם עדיפות לקסיקלית על פני גילוי האמת והשוויון. וכתוצאה מזה התפקיד של מערכת השפיטה הציבורית ותפקידו של השופט בתוכה הלכו והשתנו בהתאם וכך בפרדיגמה הזאת מערכת השפיטה הציבורית הופכת להיות בעצם שוות ערך לכל המערכות האחרות הפרטיות גישור, פישור, בוררות וגם השופט, תפקיד השופט בתוך המערכת הציבורית הופך להיות לכזה שהתפקיד שלו הוא ניהול תיקים, ניהול התיקים שמובאים לפתחו באופן שיביא אותם לכלל סיום במהירות וביעילות ולא כמו שאמרתי קודם, מי מדבר על ערכאות הדיוניות בעיקר, מי שאמור להכריע בזכויות ולעצב נורמות ציבוריות כן כן גם בבית המשפט המחוזי וגם בבית המשפט השלום ומה שאבי אמר קודם לגבי השופט שאמר ליעקב אתה לא טוען בפני בית המשפט העליון זה בדיוק סוג הדוגמה כי זה לא היה כך בעבר במסגרת הפרדיגמה הזאת במסגרת שינוי הפרדיגמה הזה הורחבו בחקיקה וחקיקת המשנה ובפסיקה סמכויות השופט בשלבים המוקדמים של ההליך בקדם המשפט שפעם היה כשמו כן הוקדם משפט והפך להיות למרכז העצבים של ההליך שבו מוכרעים רוב מכריע של התיקים והוכנסו כלים מוזרים שאגב לא קיימים בשום מקום אחר בעולם כמו סעיף 79א, אוקיי? Okay? פסיקה על דרך של פשרה שבה השופט מקבל את הסמכויות כפי שכולם מכירים פשוט לעשות מה שהוא רוצה. והפיתוחים הטכנולוגיים שהצטרפו לזה בהמשך, אוקיי? Okay? ובראשם מערכת נט המשפט, שמאפשרים מעקב צמוד ויומיומי אחר מספר התיקים שנדונים בפני כל שופט, כמובן העצימו את התופעות האלה, מכיוון שהיום המערכת היא מערכת בירוקרטית שנשלטת מלמעלה, הנשיאים והנהלת בתי המשפט, שקיבלה הרבה יותר מעמד בשנים האלה, באמת בודקים כל שופט על בסיס יומי, חודשי, שנתי, ובסופו של דבר הבקרה והפיקוח האדמיניסטרטיביים הלכו וגברו, לעומת הבקרה והפיקוח המהותיים שהלכו וקטנו מכיוון שמה קורה בפועל? מספר התיקים שמגיעים להוכחות וניתן להם פסק דין הלך וקטן עם השנים באופן שהוא היום מהווים מעט מזער ממספר התיקים. וזה נניח בסדר, יכול להיות שיש תיקים קלים ותיקים יותר מורכבים, רק מה הבעיה? שאין למערכת הזאת שום אינדיקטור או שום ניסיון לקבוע כללים לגבי השאלה איזה תיקים צריכים להסתיים בפשרה ואיזה תיקים צריכים להסתיים ב-79 א' ואיזה תיקים צריכים להגיע לפסק דין ולעלות במעלה ההיררכיה עד לבית המשפט העליון. וכתוצאה מזה מה שקורה היום השופטים מנסים כמובן אנחנו מדברים באופן כללי זה לא כל השופטים אבל בגדול השופטים מנסים לסגור כל תיק שמופיע בפניהם באופן שאיננו פסק דין מנומק והתיקים שמגיעים בסופו של דבר לפסק דין ועולים במעלה היררכיה לבית המשפט העליון הם לאו דווקא התיקים החשובים הם תיקים רנדומליים שבהם השופטים, סליחה, הצדדים היו קצת יותר רגשים, שהיה להם יותר כסף, היה להם יותר כוח ואז בסופו של דבר מה שמגיע זה במקרה, אוקיי? Okay? Um, לסיום, כי אין לי זמן להמשיך את הראנט שלי um, הרפורמה בתקנות סדר הדין האזרחי זה... היא לא עושה כלום מעבר באמת לעשות מיסוד של תופעות שקיימות כבר הרבה לפני זה שכבר היכו שורשים היא רק ממשיכה אותם בעצם, ומה שאנחנו קוראים ברפורמה, גם בדברי ההסבר וגם בתקנות עצמם, לייעל, שהמטרה היא לייעל לפשט את ההליכים, בהינתן העומס נדרש שיקול דעת להשיג את המטרות, מוטלת אחריות על השופט, כמו שאמר השופט גונטוב, מוטלת אחריות על ניהול ההליך להגשמת המטרות, הדברים האלה כבר כאן, העתיד כבר נמצא פה, ואני לפחות לא מאוד אוהב אותו. תודה רבה. תודה רבה. דוקטור יחיאל ויינרוט מייצג גם בבתי משפט וגם בבתי הדין הרבניים. יאיר את הזווית של השונות בסדרי הדין, הופה, ואולי אפילו יגיד לנו מה עדיף בעיניו. בבקשה. קודם כל ערב טוב. אני רוצה בשמי ובשם המשפחה להודות לכל אחד ואחד אחד ואחת מכם שהגיע לכאן לכבד אותנו בנוכחותו. אני אקדיש את הזמן הקצוב ש... שניתן לי חלקו כדי לענות על השאלה שנשאלתי וחלקו בכל זאת כדי לומר כמה מילים על אבא. אני מודע למגבלות הזמן הכל בסדר אבל פטור בלא כלום אי אפשר. אז קודם כל לגבי השאלה אני חושב שההבדל המרכזי בין שתי המערכות הללו בין מערכת המשפט האזרחית, בתי המשפט, לבין בתי הדין הרבניים, ואני מתכוון גם לבתי הדין הרבניים הפרטיים, וגם לבתי הדין הרבניים הרשמיים, המוכרים, הממלכתיים, ההבדל המרכזי הוא במידת הפורמליות של המערכת. בבתי הדין הרבניים הדבר הבולט הוא, ואני חושב שכל אחד שהיה שם פעם יוכל להסכים איתי, חוסר פורמליות מובהק. גמישות כמעט מוחלטת מכל מה שקשור לכללי הדיון כשלעומת זאת בבתי המשפט האזרחיים במערכת האזרחית אז כמובן אי אפשר לומר שהפורמליזם או הפורמליות היא חזות הכל אי אפשר לומר את זה כבר כפי שכבר אמר נשיא בית המשפט העליון לשעבר הנשיא זמורה אמת ויציב אמת עדיף זאת אומרת שבתחרות הזאת בין הערכים בין גילוי האמת לאמיתה לבין היציבות לבין הפרוצדורה שמקנה יציבות וביטחון עדיין עם כל הכבוד אמת עדיף וכפי שהזכיר כאן קודם לא יודע אם אני קורא לך דוקטור גונטובניק או השופט או גרשון כי בכל זאת עבדתי במשרד שנים ארוכות אבל אז הוא הזכיר את השופט ברנזון שאמר שהפרוצדורה אינה מתאץ דום שבה כורתים את רגליו של זה וראשו של זה וכולי הציטוט ידוע אז זה נכון כמובן שהפורמליות היא לא חזות הכל אבל Uh, בוודאי שיש לה הרבה יותר משקל והרבה יותר מקום בהשוואה לבתי הדין הרבניים. אני רוצה להמחיש את זה בכמה דוגמאות ממש קצרות וספורות כי באמת הדוגמאות הן רבות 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 אבל באמת uh, גם במסגרת הזמן כדי לא להלאות וגם כי אני חושב שהדוגמאות הללו שבחרתי הן משקפות לא רק את ההבדל הזה של מבחינת הפורמליות גם משקפות איזשהו הבדל שהוא יותר עמוק יותר מהותי בכלל בתפיסת היסוד של המערכת מתייחס להבדל הראשון האם בית משפט מוסמך יכול בכלל בסוף ההליך לתת לבעל דין לתת לתובע סעד או לפסוק לו סכום שהוא לא ביקש אותו זאת אומרת התביעה הוגשה על סכום של עשרת אלפים שקלים שם דוגמה כן? בסופו של דבר מתברר שעל פי כל הנתונים על פי הכל הוא זכאי לחמישה עשר אלף שקלים או לאו לא דווקא גובה הסכום הוא הגיש תביעה שקשורה לפינוי מנכס מושכר ופתאום מתברר שהוא שכח בכלל להתייחס לעניין של דמי הסחירות מה קורה במקרה כזה? אז במשפט הישראלי התשובה די ברורה למעט מקרים מאוד מאוד חריגים בית המשפט לא יפסוק את הסעד שלא התבקש אתה ביקשת, ביקשת סכום מסוים, דרשת סעד מסוים זה מה שתקבל גם אם באותות ובמופתים עכשיו מוכח שהאמת היא לא כזאת שמגיע לך יותר בבתי הדין הרבניים לפי ההלכה כך לפי השולחן ערוך בסימן י"ז אז הכלל הוא כזה שאם ניתן לשער שהסעד לא נתבע בגלל איזושהי מחילה או כל מיני שיקולים אחרים אז הסעד לא יינתן אבל אם יתברר שהדבר קרה בעקבות איזושהי טעות טעות בתום לב בית המשפט יפסוק בית הדין סליחה יפסוק את הסעד עכשיו ההבדל הזה הוא כמו שאמרתי קודם כל הוא הוא כמובן מעיד על הפורמליות מול חוסר הפורמליות אבל הרבה מעבר לזה אני חושב שזה מעיד בכלל על שוני בתפיסת היסוד במערכת האזרחית בעלי הדין הם אלה שקובעים את הגבולות הם אלה שקובעים את כללי המשחק ומתווים את גבולות הגזרה אם אתה תבעת את סכום מסוים לא תקבל סכום שהוא יותר גבוה אתה קבעת את הסכום הזה לעומת זאת במערכת בתי הדין הרבניים יש אינטרס עליון אני ש... לא יודע אם לקרוא לו אינטרס דתי אבל איזשהו אינטרס על שהוא גילוי האמת האמת לאמיתה לעשות אמת לאמיתה וכפי שהתבטא אחד מהדיינים בבתי הדין הרבניים במקרה כזה אז הוא אומר אין ליבי הולך ככה הוא אומר אחר אותו פורמליזם של הערכאות שמסוגלות להתעלם מטעות של בעל דין ולפסוק סכום שהוא לא נכון אז זה הבדל יסודי עכשיו יש כמה דוגמאות אני באמת לא רוצה להעלות אבל הדוג... ההבדל הזה הוא באמת מסביר הרבה הרבה הבדלים שאפשר לראות אותם כאיזה שהן השתברויות של ההבדל המרכזי הזה התיישנות שקיימת, ב... שקיימת במערכת האזרחית לא קיימת בהלכה אין בהלכה כלל של התיישנות ממה זה נובע? במערכת האזרחית אומרים החשיבות היא קודם כל יש יש עם כל הכבוד אינטרס עליון ביציבות אדם צריך לחיות את חייו ודאות, סדר חברתי אדם לא יכול ללכת שנים על שנים על גבי שנים עם ידיעה שהוא עלול להיטבע אז באיזשהו שלב זה צריך להיפסק ההלכה לא יכולה להסכים עם, עם תוצאה כזאת שאדם מפסיד את המגיע לו רק בגלל שחלפו כך וכך שנים גם אם מדובר במחדל של בעל דין אדם לא צריך לשלם, לשלם על המחדל שלו מחיר יקר כל כך והדוגמאות גם מסתערות על גבי אי הגשת כתב הגנה או אי התייצבות לדיון שהמשפט שה, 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 העברי או בתי הדין הרבניים גם כשצד לא, מתיישר, לא מתייצב לדיון אז מוטלות סנקציות יש, יש סנקציות למיניהן אבל לא יינתן הסעד הזה של לפסוק על פי, ה, על פי התביעה בלבד או על פי, ה, על פי הראיות התובע כתוב ככה אומרות תקנות הדיון בית הדין יזמן את העדים וישמע את הראיות ללא הנתבע ללא התובע עכשיו כמו שאמרתי אני לא רוצה להעריך בדוגמאות אבל דוגמה אחת אחרונה שאני מביא אותה גם כי היא אני חושב אולי הדוגמה הקיצונית ביותר להבדל הזה וגם בגלל הסיבה שהיא אה, מעלה במוחי או בליבי איזושהי אנקדוטה על אבא שהובא לידיעת המשפחה לאחר הפטירה אז העיקרון הזה הוא העיקרון של סופיות הדיון כולם מכירים אותו במערכת האזרחית אחרי שהשופט פסק אז אנחנו נכנסים למה שנקרא סופיות הדיון יש לזה כמה, כמה ביטויים למשל עד מתי ניתן להגיש ערעור עד מתי ניתן להגיש ראיות חדשות מה שברור הוא ששופט לא יכול לאחר שהוא נתן את פסק הדין הוא נוכח לפתע שהוא טעה השופט טעה קורא פתאום השופט יומיים שלושה חודש לאחר פסק הדין הוא פתאום מעיין והוא רואה טעיתי מה עושים בכזה מצב במערכת המשפט האזרחית לא יעלה על הדעת שהשופט יאמר טוב טעיתי אני הופך את פסק הדין אני הופך אותו זאת אומרת, מיוזמתי שלי לא יקרה דבר כזה לעומת זאת בבתי הדין הרבניים יש כלל מפורש שימו לב מה אומר הכלל הזה חשש לא כתוב נוכח שטעה חשש בית הדין שטעה בפסק דינו לא כתוב מתי אחרי כמה זמן אחרי שנתיים אחרי שלוש חשש שטעה יזמן את הצדדים לבירור נוסף לא כתוב רשאי לזמן את הצדדים יזמן את הצדדים לבירור נוסף מיוזמתו שלו עד כדי כך ואני חושב שהכלל הזה ההבדל הזה ממחיש יותר מכל את ההבדלים בין המערכות עכשיו נשאלתי גם אם אני יכול להתייחס בקצרה למה עדיף אז אפשר לדבר על זה הרבה אני מעדיף לקצר גם בגלל שאני כן רוצה לומר כמה מילים על אבא, גם בגלל שיש דוקטורט מאוד מאוד מפורט ויפה אני חושב בנושא הזה של דוקטור איתמר מירון שזה הבדלי היחס בין מהות לפרוצדורה במשפט העברי ושם הוא מציע בסופו של דבר לאמץ איזשהו מודל שמצד אחד לא מונע את גילוי האמת מצד שני כדי למנוע איזשהו שימוש לרעה בהליכי משפט שכל צד עושה מה שבא לו ומנצל את חוסר הפורמליות אז לפצות על זה ביותר בכיוון של הוצאות של סנקציות אבל לא להגיע למצב שבגלל איזשהו מחדל של בעל דין נמנע לחלוטין ברור האמת אני מפנה לשם באריכות אני חושב שזה באמת מאוד ממצה ומאוד יפה מה שכתוב שם עכשיו כמה מילים על אבא קודם כל דיברתי על העניין של סופיות הדיון אז äh, הגיע אחרי הפטירה, הגיע מישהו העביר לידיעת לידיעתנו כבני המשפחה, דבר שאני לא התוודעתי אליו בחייו, אני חושב שאף אחד מבני המשפחה, הוא העביר לנו איזשהו מכתב של אבא, שהוא שימש כבורר בשנת 1989, והוא כותב שם במכתב הזה, אז הוא כותב לכבוד עורך דין רותם הנידון, בוררות, ואז הוא כותב ככה: נכבדי, אנא מסור למרשך, אמר טל, כי הגעתי למסקנה שפסק הבוררות שנתתי בשעתו היה שגוי ומוטעה בדבר יסודי. על פי, על פי החוק אינני יכול לעשות מאומה בפסק. על פי דין מצפוני אני רוצה לפצות את מרשך. אודה לך אם תצור עמי קשר בעניין שבנדון, כבוד רב, זהו. זה לשון המכתב. אני למדתי מהמכתב הזה המון המון, קודם כל, ל ל על כמה וכמה מידות שבאות כאן לידי ביטוי, קודם כל מידת מודה על האמת שהוזכרה כאן קודם. ומעבר למודה על האמת, יש כאן הרבה מעבר לזה, אני חושב. הרבה ענווה, והרבה... שפלות במובן, במובן החיובי הרבה... הרי, הרי ניתן היה נניח גם כן אם המצפון מציק לך בסדר אז ניתן הרי לעשות את אותו דבר במילים קצת פחות, פחות בוטות אתה יכול להגיש את המכתב ולומר למשל התגלתה לי איזושהי זווית ולכן כדי להסיר כל ספק מליבי ככה תוציא את עצמך גם נאצל אתה לא כותב ששגית, פסק, פסק הבוררות שנתת היה שגוי ומוטעה בדבר יסודי. אז זה, טוב, אני חושב שזה מראה על המון המון גדלות, ודבר באמת אחרון, אני חשוב, לא רוצה לרחוק יותר מדי ממסגרת הזמן, יום השנה נפל באופן סמלי, יום השנה הראשון, לקראת פרשת לך לך, שבה אנחנו קוראים על אברהם אבינו. אפשר לחשוב על הרבה קשרים וגשרים לפרשה. אפשר לחשוב על מלחמת הצדק של אברהם לטובת אנשי סדום, אנשים שזרים ומנוכרים לו, שהדרך שלו רחוקה מדרכם כרחוק מזרח ממערב. אפשר לחשוב על זה שאברהם עם כל גדלותו הפילוסופית בגיל שלוש הכיר את בוראו, ניתץ את האלילים של משפחתו, ועם כל גדלותו בסופו של דבר הוא אבי האומה לא בגלל זה, הוא אבי האומה בגלל מידת החסד ובגלל היכולת שלו לעזוב את השכינה שמדברת איתו לטובת לרוץ על שלושה אורחים שמשתחווים לאבק רגליהם. אפשר לחשוב על הרבה גשרים וקשרים אבל אני אתמקד בפסוק אחד מהפרשה כשהקדוש ברוך הוא מגדיר את אברהם הוא אומר למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו שלוש נקודות לעשות צדקה ומשפט למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו המילה אחריו היא מיותרת למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו לעשות צדקה ומשפט מה זה אחריו אז התשובה המקובלת שחינוך אמיתי זה לא כשאתה נותן הוראות כשאתה אומר עשה כך ועשה כך אתה נותן דוגמה אישית ועושים אחריך למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ותשובה נוספת שהיא בעצם אפשר לומר שהיא וריאציה של התשובה הראשונה שחינוך אמיתי הוא חינוך שנשאר גם לאחר שאדם כבר לא נמצא, גם לאחר לכתו של אדם, הוא מצווה את בניו ואת ביתו אחריו, החינוך נמשך לעולמים וזה החינוך, זה החינוך האמיתי. וסיום הפסוק, ובזה אני באמת מסיים, לעשות צדקה ומשפט. צדקה ומשפט אלה עולמות מנוגדים, חז"ל בסנהדרין אומרים, במקום שיש צדקה, והלא במקום שיש צדקה אין משפט, במקום שיש משפט אין צדקה. כל מי שהיה בקשר עם אבא, בוודאי מי שעבד במשרד, ראה שהעולמות האלה של צדקה ומשפט הם שזורים זה בזה בצורה שרק הוא יכול היה לשזור אותם כך כל אדם שבא זכה לכזאת כתף תומכת לכזאת אהדה למלחמת צדק שכזו שבה השתלבו המשפט והצדקה זה בזה תודה רבה לכולכם שהגעתם